אותו. מישהו ככה יוצא לו להסתכל על זה, להביא מה קורה פה, על הלוח? מישהו רוצה קצת הגדלה של העניין הזה? מה כתוב פה? מישהו מבין? אז אנחנו נבין עד סוף ההרצאה מה כתוב פה, אבל אני אתן לכם איזו אנקדוטה קטנה של הסיפור של, של זה, מבחינתי. קצת אנקדוטה אינפנטילית, מעולמי הצר. כשאני הסתכלתי על זה בפעם הראשונה, אמרתי לעצמי, וואו, אני חייב לשפר את האנגלית שלי, אני לא מבין כלום, כאילו. אבל, כמו שאמרתי, אינפנטילי. מה אנחנו הולכים לעשות היום? למעשה אנחנו הולכים לדבר היום על ה-Dark Side of Search Engine Optimizations campaigns, ואני מקווה שב-30 דקות ברוטו שיש לי, אני אביא אתכם איזשהו מסע קטן שבו אנחנו נדבר על מה זה אומר התקפות SEO, איזה סוג של התקפות אנחנו רואים, ואיך זה קשור לאפסק. נדבר קצת מה זה SEO למי שלא באמת יודע, ומי שיודע אולי קצת נזכיר לו נשכחות. בסופו של דבר אני מקווה שגם נגיע לאיזשהו אקשן אייטם שיגיד לנו, אוקיי, אנחנו אפסק, ומה אנחנו עושים עם הסיפור הזה. אז אני אתחיל בטיפה טיפה על עצמי, אני Application Security Researcher, אני מתנדב בארגון של OSP ישראל כבר כמה שנים טובות. אני מורה בבית ספר תיכון, אני יום בשבוע מבלה בבית ספר תיכון ומאוד נהנה מזה. אני מאוד אוהב דאטה ואני אוהב לעשות סיינסינג של דאטה, זה מאוד משהו שאני אוהב לעשות. ואני מאוד אוהב לשלב ברווזים במצגות שלי, אז תהיו מוכנים לסיפור הזה. אוקיי, אז אמרתי לכם שאני מאוד אוהב להתעסק בדאטה, וחלק מהעבודה שלי באקמאי זה באמת להתעסק עם המון דאטה, יש לנו הרבה דאטה, לא חסר לנו דאטה. והרבה מהדאטה זה קשור לכל מיני טריגרים של, למשל, של התקפות שווב אפליקיישן פיירוול תופס אותן, כמו SQL Injection. ובמקרה הזה, לא רואים את זה הכי ברור, אבל אני אנסה להעביר את זה, זה איזשהו פיילוד של התקפת SQL Injection, שהוא מצד אחד קצת לא סטנדרטי, מצד שני הוא די סטנדרטי. הוא לא סטנדרטי במובן הזה שהוא עושה למעשה, הוא משתמש ב-SQL, ב-MS SQL Server Syntax, והוא מנסה לעשות update לטבלאות, מה שבדרך כלל אנחנו רואים הרבה סלקטים ויוניונים וכל מיני דברים שיותר קשורים בשליפה של המידע ופחות בהכנסת מידע, מבחינת כמות ההתקפות שאנחנו רואים. ובאמת, מה שאנחנו רואים זה מישהו ששאילתה גנרית כזאת שמנסה למצוא כל מיני טבלאות של MS SQL, לגשת אליהם, להבין איזה שמות של שדות ואיזה שמות של טבלאות ולעדכן אותם איזשהו תוכן מסוים. אז כמו שאמרתי, זה קצת שונה, אבל זה גם קצת לא שונה, כי אני מכיר את התבנית הזאת כבר לפחות 5 או 7 שנים ראיתי כזה דבר. זאת אומרת שזה לא כזה מחדש. אבל מה שכן מחדש, וזה משהו שככה, כשעברתי על זה, הסתכלתי, אז אני לא יודע אם אתם רואים או לא, אבל כתוב פה, למעשה, אנחנו רואים את מה אותו פיילוד שמוזרק לתוך הדאטאבייס, ובמקרה הזה אנחנו רואים למעשה HTML links, ויותר מזה, כשמסתכלים על הלינקים עצמם, אז רואים משהו כמו Mary is a fair sites, ופה כמובן שמסחתי את האתר עצמו, אבל פה אנחנו רואים URL שמסתיים בפייג' ניים, בשם הדף, שהוא Why does woman cheat on their husband? כאילו זה שם ה-URL עצמו. וזה יעורר את הסקרנות שלי, וכשהסקרנות שלי מתעוררת, אז בדרך כלל מה שאני עושה, אני הולך לדאטה של אקמאי, ויש לנו, כמו שאמרתי, המון דאטה. והדבר הראשון שאמרתי, בואו ננסה להבין מה הסקייל של הדבר הזה. זאת אומרת, מה למעשה אנחנו רואים פה? אני יכול גם בלי מיקרופון? אתם שומעים אותי? לא, לא, לא. לא, לא. איזה תגובות עצבניות. אוקיי, עם מיקרופון. אז הלכתי ובדקתי את הסקייל וראיתי, הלכתי לבדוק למעשה כמה אתרים שאקמאי מגינה עליהם מותקפים לאורך תקופה של חודש, וראיתי איזשהו מין כזה גרף כזה עם פיקים, זאת אומרת שראיתי לקראת השביל השביעי 2015 קרוב ל-2,000 אתרים ייחודיים שמותקפים, זאת אומרת 2,000 אפליקציות שונות, וזה משהו שהוא סקייל מאוד גבוה לסוג כזה של התקפות, ויש משהו שמשותף להתקפות האלה, וזה העובדה שהן התקפות שמטרגטות Windows Server, זאת אומרת, זה לא סתם התקפה שזורקת איזשהו SQL payload all over the place, זה התקפה שמחפשת שרתי Windows Server למעשה, ומנסה להגיע לדאטאבייס שלהם כמובן, ויותר מזה, זה מדובר ב-3,500 אפליקציות ייחודיות שהותקפו בפרק זמן הזה, זאת אומרת, זה המשמעות של העניין. אז זה מבחינת הסקייל. הדבר השני שהלכתי לבדוק זה מהו הסורס של ההתקפה, זאת אומרת מי המתקיפים עצמם, ומה שהצלחתי לראות שזה למעשה סוג של בוטנט, בוטנט שיש בה קרוב ל-350 חברים, שבאים מ-34 מדינות שונות, ושהלכתי לראות מי הם הטופ 5 countries שמהם מגיעים התקפות, אז ראיתי שהראשונה זה ארצות הברית עם 190
חברים באותו בוטנט שמתקיפים. אחרי זה יש לנו את בריטניה עם 23. אחרי זה הולנד עם 21, ברזיל עם 14 וגרמניה עם 10. ומה שמעניין בסיפור הזה, או מה האנקדוטה של הסיפור הזה, שמי שמשלה את עצמו את האשליה שגיאו-לוקיישן הוא סוג של כלי שיעזור לנו לזהות מתקיפים או לבודד מתקיפים, אז כמובן שזה לא רלוונטי כשיותר מחצי מההתקפה מגיעה מתוך ארצות הברית. אז מה ראינו עד עכשיו? למעשה ראינו SQL injection שמנסה להזריק HTML links. ראינו 3,500 אתרים שמותקפים. ראינו בוטנטים, קרוב ל-350 ממברים. אבל נשאלת עדיין השאלה למה. מה קורה פה באמת? וכדי להבין למה, אז ניסיתי לעקוב אחרי שביל פירורי הלחם, זה התרגום בעברית למשפט הזה. וכדי לעשות את זה, אמרתי, אוקיי, יש לי את הפיילוד של ההתקפה, בוא ננסה לשחק עם זה קצת, בוא ננסה להבין מה אני רואה שם. והשלב הראשון שעשיתי, אמרתי, אוקיי, אמרנו שראינו שמישהו מנסה להזריק איזה שהם לינקים לתוך הדאטאבייס. אז הלכתי וחיפשתי את אותם לינקים וניסיתי למצוא כמה לינקים ייחודיים כאלה אני רואה. ומה שהצלחתי לגלות זה שיש 17 לינקים כאלה. נכנסתי לאותם לינקים, לאותם דפים למעשה, ניגשתי לדפים עצמם, ובתוך אותם דפים כל מה שראיתי זה איזשהו הפניה, איזה לינק נוסף בתוך אותם דפים שמפנה לאתר אחד, אתר אחד בלבד, שמשותף לכל אותם 17 אתרים. וזה אתר שמספר על סיפורי בגידות. זאת אומרת, אתר כזה, איזשהו פורום כזה שאתה נכנס אליו, מספר מה בגדת, מי בגדת, מה עשית, מה לא עשית, כל מיני כאלה דברים. אז זה כבר הדליק לי את תשומת הלב שלי. ואז אמרתי, אוקיי, בוא ניגש לאחד מאותם 17 דפים, ונסתכל על התוכן שלהם, מה באמת מופיע שם, וזה אותו דף שראינו בהתחלה. וניסיתי להבין, בקריאה השנייה, אחרי המחשבה האינפנטילית הראשונית, זה רק שנייה, מה אני כן מבין מהדף הזה? אז אני מבין את הכותרת שלו, שהיא מאוד ברורה. אני מבין שיש פה איזשהו לינק מסוים שכתוב בו cheating wife, ואני אומר, ואני ככה מבקש מכם לזכור את העניין הזה עם ה-cheating wife, כי זה יחזור אלינו. וראיתי את הבולטים האלה. אלה הדברים הברורים בדף. כל שאר הדברים בדף לא ברורים. זאת אומרת, הם לא ברורים בכוונה תחילה. מישהו כתב פה משהו שלא יהיה קרי, שאנחנו נקרא אותו ולא נבין מה כתוב בו. בוא נמשיך. צעד מספר 3, ככה במחקר שעשיתי, היה לגשת על אותם 17 אתרים, וננסית להבין מה עומד מאחוריהם, איזה תוכן יש עליהם. אז ראיתי אתר אחד של ממשלת ארצות הברית, שהדף כבר הוסר ממנו, אבל אני יודע שהדף היה שם. וראיתי איזה אתר אחד שמדבר על אסטרולוגיה, ואתר אחד שהוא איזשהו פלטפורמת בלוגים סינית, ואתר שאיזשהו educational institute כלשהו, ואתר שמאפשר שידורי ספורט, סטרימינג של ספורט, ויש משהו אחד שהוא משותף לכל אותם חמשת אתרים, במקרה הזה אותם 17 אתרים, זה שמה שמשותף להם זה שההקשר שלהם לאותו דף שמופיע להם הוא הקשר לא טוב, זאת אומרת הוא הקשר שלא לא קיים. זאת אומרת שאם יש לי אתר שעושה סטרימינג של שירותי ספורט, של לא יודע, יאו מיג מנסה להטביע ומישהו מנסה ללקק לו את בטח הזה, שזה נשמע לי כמו אירוע מעניין, למה שיופיע שם דף עם דברים לא כל כך ברורים, קונטנט ברור ולא ברור, שמכווין לאתר של סיפורי בגידות. זה לא עושה שכל. אז המשכתי במחקר שלי וניסיתי להבין, אוקיי, התחלתי בנקודה שיש לנו SQL injection, שיש לנו התקפות SQL, אבל כיוון שבאקמאי חלק מהשירות שאנחנו נותנים הוא שירותי Web Application Firewall, אז ההתקפות האלה נחסמו. זאת אומרת שלא ראיתי באמת לקוחות של אקמאי שהותקפו וההתקפה הצליחה עליהם, אבל אמרתי אולי נשתמש בגוגל כדי לנסות למצוא אתרים שכן הצליחו עליהם לעשות את ההתקפת SQL injection. ומה שמצאתי, אחד מהאתרים שמצאתי, מצאתי הרבה אתרים שכן הצליחו להזריק להם את אותם לינקים שדיברנו עליהם. ואחד מהאתרים האלה זה איזושהי פלטפורמת טיולים סינית כזאת, שאתה יכול לחלוק את הסיפורים שלך, מהטיול, איפה טיילת, מה עשית, מה לא עשית. עכשיו, אם אני רואה פה קצת גבות מורמות לגבי עניין אתר סיני, אז חברים, אתר שהוא מדורג 5,000 בעולם, זה אומר משהו עליו, זה אומר כמות התעבורה שמגיעה עליו, זה לא סתם אתר זניח במובן הזה. כשהסתכלתי על האתר עצמו, על הדף עצמו של האתר, לא ראיתי את אותם דברים שחיפשתי, אבל כשהסתכלתי על הסורס של הדף, התחלתי לראות כמה דברים. דבר ראשון, ראיתי את אותם לינקים שחיפשתי, וזה הדבר הזה. זה
why do I want to cheat on my wife, עם איזשהו לינק וכל מיני טקסט מוביל, אבל הסתכלתי גם שתי שורות למעלה, והתחלתי לראות כל מיני קונטקסט קצת אחר וקצת שונה. למשל, במקרה הזה, זה naturally terminated pregnancy, זאת אומרת, כל מיני גלולות כנגד, זאת אומרת, מרשמים לגלולות או קופונים לגלולות למניעת הריון, או כל מיני דברים כאלה, שהם איזשהו קונטקסט שהוא קצת, בתוך עולם האינטרנט, הוא קצת בעייתי וקצת שלילי במובנים מסוימים. ואז אמרתי לעצמי, אוקיי, אני כבר, כל העדויות שצברנו עד עכשיו, כבר יש לי איזה משהו משמעותי. אז בואו נעשה איזשהו overview קצר על מה ראינו עד עכשיו. ראינו התקפה SQL injection מבוזרת, זאת אומרת התקפה של בוטנט שעושה התקפה על קרוב ל-3,500 אתרים. רוב ההתקפות נכשלות, חלק מצליחות. אלה שמצליחות, מצליחות לשתול לינק, אוקיי? שמוביל לאחד מ-17 אתרים שונים, שמכילים איזשהו דף מסוים, שזה אותו דף שראינו שהוא עם קונטנט קשור ולא קשור, זאת אומרת קונטנט שהוא meaningless ו-meaningful, זאת אומרת הוא מובן והוא גם לא מובן באותו מידה. וכל אותם 17 דפים מובילים לאתר אחד בלבד, וזה אותו אתר של סיפורי בגידות. אבל עדיין נשאלת השאלה, למה? זאת אומרת, מה אנחנו רואים פה? מה כל הסיפור פה? אז בואו ננסה לחבר את הנקודות ביחד. אז ראינו שיש לנו SQL injection, התקפה מאוד מבוזרת וגדולה על שרתי ווב סרבר של מייקרוסופט. ראינו בוטנט, ראינו HTML לינק שמנסים להזריק אותם, ראינו כל מיני הזרקות של SQL injection של תכנים שמופיעים כ-hidden, אותו דף באתר סיני שניגשתי עליו, שלא ראיתי זה ויזואלית, רק כשניגשתי ל-source code, למעשה ראיתי את הפיילודים עצמם. ובהקשר שלנו, אין שום סיבה שהלינק יהיה באתר, אלא אם כן לא רוצים שאנשים יראו אותו. זאת אומרת, לינק שלא כוון לאנשים כמובן. ראיתי את אותם specially crafted pages, את אותם אתרים ששמו בהם דף שהוא מאוד מיוחד, שדיברנו עליו. ראינו out of context referring websites, זאת אומרת אותו אתר עם ההטבעה של יארו מינג שמקשר אותנו לאיזשהו אתר בגידות, שזה בכלל לא קשור, אין קשר בין שני התכנים. וראינו שכל אותם לינקים מובילים לאתר אחד, וזה ככה הוביל אותי למסקנה שאם זה הולך כמו ברווז ושוחק כמו ברווז ומגעגע כמו ברווז, אז black hat SEO campaign. ואז נשאלת השאלה, אוקיי, מה זה SEO? אז ככה, אז הלכתי לנסות לחפש מה זה אומר SEO, ודבר ראשון שהלכתי זה לוויקיפדיה. אז וויקיפדיה מדברים על זה שלמעשה SEO, או Search Engine Optimization, זה הראשי תיבות של Search Engine Optimization, זה למעשה איזשהו תהליך שמנסה להשפיע על הוויזיביליטי של האתר עצמו, כדי שזה ישפיע על מנועי החיפוש. יש הגדרה שאהבתי, אבל לא אהבתי מספיק. והדבר השני שהלכתי לעשות זה להסתכל על אתר שנקרא moz.com, שגם בו יש כל מיני הגדרות מאוד מאוד חדות ויפות על עולם ה-SEO, הוא מתעסק בזה. ושם זה למעשה הגדרה באה ואומרת שזה SEO זה הדרך שבה ניקח את האתר שלנו או את התוכן שלנו ונהפוך אותו לקריא וזמין גם למשתמשים שלנו וגם למנועי חיפוש שמסתכלים באתר שלנו. ויש גם הגדרה שלי של הסיפור הזה, של מה זה SEO, או הגדרת אור קץ מתומצתת ל-SEO, שההגדרה המתומצתת שלי אומרת ש-SEO בסופו של דבר מסתכם בצורך שלנו להביא בהתאם למילות חיפוש מסוימות תוצאות חיפוש בדף הראשי של אותה מנוע החיפוש. זאת אומרת, לצורך העניין, אם יש לי אתר שמוכר נעליים, ואני רוצה והמטרת העל שלי כמובן בסיפור הזה, זה שכל פעם שמישהו יחפש את המילה נעליים, אז הוא יקבל את הדף תוצאות של מנוע החיפוש הכי טוב בעולם, ויראה שם בשורה הראשונה או השנייה את האתר שלי. ויש איזו משמעות מאוד מאוד גדולה. ואז נשאלת השאלה, זאת אומרת, אחד מהדברים ששאלתי אותי, את עצמי, מה מוטיבייטס את ה-SEO אינדסטרי? מה מוליך את התעשייה הזאת? אז התשובה הקצרה היא כסף, כי באמת כסף מניע הרבה דברים, אבל התשובה קצת יותר ארוכה זה שויזיביליטי שווה כסף, כמו שאמרתי מקודם, יש לי אתר שמוכרים בו נעליים, והוא מופיע בדף תוצאות הראשי שמחפשים את המילה נעליים, אז הרבה אנשים ייכנסו לאתר שלי ויקנו נעליים, וזה שווה כסף. ואולי הם ייכנסו לאתר ויראו פרסומות, וזה גם שווה כסף, אז ויזיביליטי שווה כסף. עלותו של קמפיין של SEO נע בין, זאת אומרת, כמובן שאני מתכוון ל-SEO קמפיין נורמטיבי, לא איזה משהו מחתרתי כזה, הוא נע בין 500 ל-40 אלף דולר לחודש, שזה לא מעט כסף.
והאינדיקטור האחרון בסיפור הזה זה מה ה-SEO ונדורים אומרים. וה-SEO ונדורים באים ואומרים משהו מאוד מאוד פשוט. הם אומרים, אנחנו בהתאם לאיזשהו מילים מסוימות שנבחר אותם, מבטיחים לך שכשיחפשו את אותם מילים, האתר שלך יופיע בדף ראשון של תוצאות החיפוש. ואם לא, אז נחזיר לך את הכסף שלך. זאת אומרת, הקמפיין שלנו לא הצליח. עכשיו נשאלת השאלה, מה משפיע על SEO? מה משפיע על Search Engine Optimization או על הרנקינג של מנועי החיפוש? ולמעשה, כשאנחנו חושבים על זה, מה שמשפיע הוא סוג של איזשהו magic sauce. למה? או תמיסת פלא כזאת. אנחנו לא באמת יודעים מה זה. אנחנו לא יודעים מה גורם, זאת אומרת, אנחנו לא יודעים, אנחנו לא מכירים את האלגוריתם של גוגל כמובן, ואנחנו לא יודעים מה משפיע על האלגוריתם שלהם, אנחנו לא יודעים, גם אם אנחנו יודעים איזה פקטורים, איזה פרמטרים משפיעים על האלגוריתם שלהם, אנחנו לא יודעים את המשקל של אותם פרמטרים, זאת אומרת שאנחנו נמצאים די בעלטה סביב העניין הזה, למרות שהתעשייה מאוד מאוד מכירה את הסיפור הזה, תעשיית ה-SEO, ויודעת להעריך איזה פרמטרים, ומנסה למדוד אותם כל הזמן. אז נתתי פה כמה אינדיקטורים לגבי הדברים המרכזיים שאנחנו יודעים שמשפיעים על הדירוג שלנו מבחינת מנועי החיפוש, וחילקתי את זה לשתיים למעשה, או לשלוש. החלק הראשון מדבר על הדברים שהם on-site, זאת אומרת, הדברים שהם בשליטה שלנו, אם אני הבעלים של אתר, איזה דברים אני יכול לעשות כדי שישפיעו על הדירוג של האתר שלי, וכל מיני דברים יכולים להשפיע, השם של הדומיין שאני משתמש בו, ההיסטוריית דומיין שלי, התוכן עצמו שאני משתמש על האתר, איזה מילים מופיעות באתר שלי, האם התוכן מתעדכן תכופות, האם התמונות שלי הן אופטימייזד, האם יש לי גרמר וספלינג מיסטייק, כל מיני דברים שאני יכול לעשות. דברים נוספים זה המהירות, מהירות התגובה של האתר שלי, עד כמה מהר הדף שלי עולה, האם אני משתמש ב-CDN או לא. והדבר האחרון זה Outbound Link, זאת אומרת, איזה לינקים יוצאים מהאתר שלי ולאן הם הולכים? האם הם הולכים לאתרים איכותיים? האם הם הולכים לאתרים עם תוכן שהוא רלוונטי? זאת אומרת, אם אני... יש לי אתר שמוכר נעליים, והוא עובר משם לציוד ספורט לצורך העניין, שזה יש איזה הקשר מסוים. וזה הדברים שקורים on-site, והם פחות מעניינים מבחינתנו בסיפור שלנו היום. דברים שקורים out of sight הם קצת יותר מעניינים, ופה זה דברים שקצת נתקלנו בהם, למשל, כמות הריפרלינג לאתר שלי משפיעה על הדירוג שלי. הרפיוטיישן של הלינקים, זאת אומרת, האם זה אתרים מכובדים שמצביעים לאתר שלי, או האם זה אתרים מפוקפקים? והעניין הקונטקסט, כמו שציינו, האם הקונטקסט הוא רלוונטי, האם יש לי חנות למכר נעליים ואתר של NFL או NBA או whatever מצביע לאתר שלי ויש לזה משמעות מאוד מאוד מסוימת. והדבר האחרון שאני רוצה לציין זה עניין שנקרא, והוא מאוד חשוב לסיפור שלנו, זה Latent Semantic Indexing או Latent Semantic Analysis, שזה איזושהי טכניקה ואלגוריתם שלמעשה מנועי החיפוש משתמשים בו, שבא ואומר איך אני לוקח תוכן של אתר או של דף, עם המון מילים, יודע להוציא את המילים הלא רלוונטיות ממנו, ולהישאר בסופו של דבר עם סט מילים מאוד מצומצם, שהוא ההקשר של האתר. זאת אומרת, אני מוצא את המילים המשמעותיות באתר הזה, אני יוצר איזה הקשרים חזקים בין אותם מילים, ואותם מילים ואותם ביטויים בסופו של דבר משמשים אותנו כשאנחנו הולכים ועושים חיפושים למעשה. אז זה ככה בגדול על רגל אחת מה זה Latent Semantic Indexing. וכפי שה-SEO, כאילו אינדסטרי מגדירה את זה, החלק מאוד מהותי בקמפיין SEO זה היכולת שלנו לעשות ריסרצ' על הקיוורדס, למצוא את הקיוורדס הנכונים והמתאימים, ולהשתמש בהם כחלק מהקמפיין שלנו. זה מה שיוביל את הקמפיין שלנו להצלחה. עכשיו בואו נעשה evaluation על מה שראינו עד עכשיו מבחינת אותו קמפיין התקפה שראינו. ראינו הרבה referral links, ראינו כל מיני abusing של referral links, ראינו כל מיני אתרים עם reputation טוב שמצביעים לאתרים אחרים, ולמעשה נשענים על אותו reputation. ראינו איזשהו רשת קורי עכביש כזאת של לינקים שמובילים ללינקים, ראינו כל מיני לינקים שהם hidden, שאין שום סיבה שהם יופיעו אלא אם כן מדובר על התקפות SEO. ראינו כל מיני דפים שהם specially crafted, שכאילו כתבו אותם במטרה לנסות אולי לתמרן או לעשות מניפולציו על מנועי החיפוש. זאת אומרת, תחשבו על זה עכשיו בצורה כזאת, אותו דף שראינו שהוא חלקו מובן וחלקו לא. אם אני רוצה שבן אדם יסתכל עליו, ואנחנו לצורך העניין מסמלצים התנהגות של מנוע חיפוש, אנחנו מסתכלים על הדף ולא מבינים חלק מאוד משמעותי מהדף, אבל כן מבינים חלקים מאוד מאוד משמעותיים מהדף, ואלה החלקים שאני רוצה שהמנוע החיפוש ייקח, וזה סוג של מניפולציה. וזה היה למעשה אזכור נוסף של העניין הזה. אוקיי, אז הראינו קמפיין ודיברנו על SEO, ועכשיו נשאלת את השאלה, האם הקמפיין הזה הצליח או לא? והלכתי לבדוק את זה והשתמשתי למעשה בשלושה
פרמטרים שונים כדי לבדוק את הסיפור הזה. הפרמטר הראשון זה הלכתי לאתר של, שנקרא אלקסה, אני לא יודע אם אתם מכירים אותו או לא, זה אתר שקיים הרבה שנים, שעושה למעשה אנליטיקות של הווב, וקובע איזשהו רנקינג של הווב, זאת אומרת, קובע איזה אתרים מדורגים בתוך אותו דירוג כללי שיש לו, קובע מאיפה הטראפיק לאותם אתרים מגיע, הוא נותן חלק מהשירות בחינם, חלק הוא לוקח בכסף, האתר בבעלות אמזון היום לפי דעתי, ואחד מהדברים שהלכתי, אז הלכתי עם אותו אתר שאני יודע שהוא חלק מהקמפיין עצמו, אתר שאני למעשה לא מזכיר את השם שלו ולא בכדי, כי אין לי שום אינטרס לקדם אותו, והלכתי ובדקתי באלקסה איזה מילים מובילות לזה שמגיעים לאתר. והדבר שאנחנו רואים במקום הראשון, זה cheating wife. אם אתם זוכרים את אותו לינק ראשון שראינו ואמרתי לכם תשימו לב cheating wife, אז הנה בא אתר, זאת אומרת, זה מידע שלא קשור, למידעים שאני מראה לכם אין שום קשר, זאת אומרת, אני היחידי שמקשר ביניהם, אין ביניהם שום קשר אמיתי. ואנחנו רואים שכשמישהו מחפש את המילה cheating wife, ב-11% מהמקרים הוא מגיע לאותו אתר שאני מדבר עליו. עכשיו, תחשבו על זה במובן הזה, cheating wife זה לא איזשהו ביטוי כל כך שכיח שמחפשים כשאני מחפש במנוע חיפוש, זה ביטוי די חזק, זאת אומרת, יש לו, הרבה אנשים יכולים לחפש אותו. ואני יכול להגיד לכם גם יותר מזה, שגם הרבה פחות מזה מגיעים עם מנועי החיפוש לאותו אתר שעליו דיברתי. אז זה היה המבחן הראשון שעשיתי. המבחן השני בא ואמר, אוקיי, בוא ניגש עוד פעם אל אלקסה, וננסה לבדוק את הרנקינג של אותו אתר שאני מסתכל עליו לאורך תקופה מאוד ארוכה, ועשיתי את הבדיקה הזאת לאורך שנה. התחלתי ביולי 2015, המיקום של האתר היה 4 מיליון בעולם, 4,200,000. וביולי 2016 היה קרוב ל-480,000 בעולם. אז אני יודע שאתם יכולים לבוא ולהגיד 480 בעולם, אוקיי, זה לא כזה משמעותי, זה עדיין אתר בדירוג מאוד גבוה. נכון, מצד אחד. מצד שני, אני מדבר פה על מגמה. ואני יכול להגיד לכם שהמגמה היא ממשיכה, והיום לצורך העניין שזה חודשיים וקצת אחרי, המיקום הוא כבר 415 בעולם. זאת אומרת שהוא הולך ומתקדם. המבחן השלישי שעשיתי כדי באמת להוכיח סופית שבאמת הקמפיין הזה הצליח והוא לא סתם קמפיין שחק, היה להסתכל על אתר שדומה לאלקסה, שנקרא אתר של SimilarWeb, שזה חברה ישראלית למיטב הבנתי, שעושה בדיוק אותו דבר, עושה אנליטיקות של אתרים באינטרנט ומפרסם את המידע שלהם, ושם מה שהם מראים, הם מראים את הסורס, זאת אומרת הם עושים איזשהו פילוג ואומר איך אנשים הגיעו לאתר מסוים. ובמקרה שלנו מה שאנחנו רואים זה לא רואים כל כך את האמת, 88% מהאנשים שהגיעו לאתר שעליו אני מדבר, הגיעו על ידי גוגל, על ידי חיפושים בגוגל. השאר הגיעו מכל מיני מקורות אחרים. זאת אומרת שאנחנו בוחנים את העניין במבחן התוצאה, אנשים חיפשו דברים בגוגל, ואיכשהו הגיעו לאתר שעליו אנחנו מדברים, זאת אומרת שמבחינת האתר עצמו והקמפיין עצמו, הקמפיין הוא מוצלח לחלוטין, אין דרך אחרת לתרגם את זה. שלב המסקנות. אז המסקנה הכי ברורה וודאית בסיפור הזה, זה שזה winning duck, זאת אומרת, אין פה שום ספק, מבחינת קמפיין, הקמפיין הצליח. אבל אני רוצה להוסיף לזה, כי יש משהו בזה שאני מציג קמפיין, אז תגידו לי, כן, אבל זה רק קמפיין אחד. אז זה לא, מה שנקרא, זה לא just one duck, זה יותר מ-just one duck, זה יש הרבה ברווזים כאלה, אנחנו רואים הרבה למעשה קמפיינים כאלה במהלך השנה האחרונה. יכול להגיד לכם שהקמפיין האחרון, מהחודש האחרון, מדבר על כל מיני תרופות שמוכרים אותם בלי מרשם, you name it, נגד הקרחה, עינונות, כל מיני מחלות שנחשפתי אליהן לצערי, שלא ידעתי שהיו קיימות. והעניין שיש גם התפתחות בסיפור, התפתחות בעלילה, זה שאם לפני זה דיברתי על 17 אתרים שעושים, למעשה שמכילים איזשהו specially crafted page, איזשהו דף שהוא ייחודי עם הקשר ובלי הקשר, אז עכשיו אני מדבר על קמפיין עם 156 אתרים כאלה, אוקיי? או 156 דפים על אתרים שונים. וכמובן שהלכתי להסתכל בגוגל ויש אינדיקציות לסיקוול אינג'קשנים שהצליחו והחדירו, אז זאת אומרת אני רואה שהקמפיין חוזר על עצמו באותו פורמט לחלוטין. וזה מה שקצת מוליך אותי לככה, ממש לסיום של המצגת, וזה לחזור אליכם. זאת אומרת, לחזור אפליקיישן סקיוריטי, אנחנו מתחום אפליקיישן סקיוריטי, ומה האקשן אייטם שלנו מכל הסיפור הזה, ואני חושב שצריך להיות לנו. וזה אלא גם בתוכי איזשהו מין דיון פנימי כזה של, רק שנייה, אבל של מי האחריות של הסיפור הזה? זאת אומרת, אוקיי, אז יש לי אתר, ומופנים עליו כל מיני לינקים עם רפיוטיישן בעייתי, זה אפסק, זה לא אפסק, זה קשור אליי, זה לא קשור אליי. אז אני חושב שזה כן קשור אלינו, אני חושב מכמה סיבות שקשור אלינו, אחד זה כי ראינו שמשתמשים בכל מיני
טכניקות של אפליקיישן סקיוריטי כדי להטות את התוצאות של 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 מנועי החיפוש, ויותר מזה, אין מישהו אחר שזה התפקיד שלו, ולכן זה התפקיד שלנו. זאת אומרת, אני לא יכול לצפות מאיש IT או מאיש המרקטינג לנטר ולראות שהאתר שלנו, של הארגון שלנו, נפגע מבחינה תדמיתית, והרנקינג שלו יורד כתוצאה מזה שכל מיני אתרים עם קונוטציה שלילית מצביעים עליו. וניסיתי להרכיב איזשהו כל מיני סט של אקשן אייטמים שכן אנחנו יכולים לעשות, שהם לא מסובכים ולא מוגזמים, שכן יכולים לעזור לנו לנסות לנטר ולמצוא קמפיינים כאלה. אז דבר ראשון זה מוניטור. וזה, הכוונה היא לעשות מוניטורים גם לאינבאונד וגם לאוטבאונד. זאת אומרת, להסתכל גם איזשהו, איזה לינקים מצביעים לאתר שלנו, וגם להסתכל איזה לינקים יוצאים מהאתר שלנו, ולבדוק אותם, לבדוק אם זה לינקים שהם לגיטימיים, אם יש שינוי בלינקים האלה, אם זה לינקים עם הקשר טוב או לא הקשר טוב. יש כל מיני כלים לעשות את זה, זה לא כזה מסובך. יותר מזה, להסתכל על הרנקינג, בדיוק כמו שאני הסתכלתי על הרנקינג באלקסה, אפשר ללכת ולבדוק את הרנקינג שלנו ולראות האם הרנקינג של האתר שלנו פתאום באיזשהו אופן דרמטי, יש בו רגרסיה לצורך העניין בכמה חודשים וצריך לבדוק למה. עניין ה-content inspection, שזה לגמרי, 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 אפסק לטעמי. בוא נבדוק כל התוכן, כל תוכן שעולה לאתר שלנו. בוא נבדוק איזה, אם יש לי אתר שאפשר לעלות בו פורום של לינקים, ואפשר לעלות כל מיני קומנטים. בוא נראה מה מעלים. האם זה תוכן שהוא לגיטימי, האם זה לינקים שהם לגיטימיים? אם זה אתר שאפשר לעלות בו דפים, בוא נבדוק שהדפים שמעלים עליו הם טובים ואין בהם כל מיני דברים שלא אמורים להיות, ולבדוק את זה לא רק בהקשר של, רק שנייה, אין שם cross-site scripting, אלא לבדוק את זה בהקשר גם של התוכן עצמו שמעלים. והנושא האחרון שאיזשהו אקשן אייטם עבורנו לפי דעתי, זה עניין של הערנות, זאת אומרת, העניין של איך אנחנו מייצרים הערנות עם הסיפור הזה, וזה גם איך אנחנו משלבים את זה בתוך ה-corporate risk assessment שלנו. וכמובן שאני לא מייחס לזה את החשיבות הכי גבוהה בעולם, ואין לי שום איזשהו נטייה לחשוב ככה, אבל עדיין אנחנו צריכים להיות מודעים לזה ולחשוב איך אנחנו מגיבים לזה. והדבר הנוסף זה איך אנחנו מקדמים את העניין הזה בתוך הוס, בתוך הקהילה עצמה, איך זה הופך להיות נושא שמדברים עליו, שהוא נושא שיחה, וזה משהו שאני עושה בשנה האחרונה, לפחות בו משתדל לעשות. רציתי לדבר איתכם על הרבה יותר דברים מזה, נתנו לי רק חצי שעה, רציתי לדבר קצת על Open Redirects, על Spamming Activity, על Refer Injection, שמתי כל מיני לינקים על דברים שפרסמתי בתחום הזה, אם אתם מתעניינים וזה מעניין אתכם, Security Ledger, ולחפש את השם שלי, אז תמצאו את זה. זה המאוד בגדול של הדברים. תודה רבה. ואם יש שאלות, אז כמובן, אני לא יודע אם יש לנו זמן או לא, אז כן.